מיכל, בוקר טוב אדון מיכה, כמה זמן? חודש וחצי בדיונות של אשדוד, ניתן אותה בראש. חבר'ה, בוקר טוב לכולם. יאללה מיכה, אחריך יא חביבי מיכה, התגעגעתי. חבר'ה, חודש וחצי לא רחבתי, יש הרבה סיבות. אולי אני אעשה איזה לייב, נדבר. היום אנחנו בדיונות אשדוד, אשקלון, אולי על הדרך עוד דברים. דרך אגב, פעם ראשונה בדיונות עם אקסס, כאילו הייתי כזה קצת פה, קצת שם, אבל זה לא היה משהו רציני. הורדתי אוויר, את האמת, תכף נוריד אוויר. געגעתי חבר'ה, געגעתי לאקסס, כפר עליו. אמיכלה, זה הדיונה הגדולה כנראה, כן. היינו מיכה? הם נראה לי הולכים להתחרות עכשיו, אחי. מה אני אספר לכם? לגבי סופה, באמת שלא היה לי זמן בכלל, לא רחבתי על כלום. עכשיו אני חוזר קצת לעצמי. ארבע על ארבע קילומטראז' 835. כבר עשינו כמה קילומטר, אבל לא משנה. הנה אשקלון, כל הזמן ישר. זה כיף שאין אבק, חבר'ה. אפשר לצמד.
אחד, שתיים. אנשים טובים לקבוצה, אבל הם טרקטורונים ארבע על ארבע. מי שמעוניין ובוגר ולא מבלבל את המוח, תצטרפו אלינו בכיף. מחפשים שתיים, שלוש אנשים לקבוצה, זה טיולים, אנחנו לא בכסף ולא כלום. טיולים של חברים ככה. אם אתם באמת בלי, רוצים נטו לטייל ובלי לשאול כמה, למה, איפה, תכתבו לי בפייסבוק או ביוטיוב בתגובות, שלחו לי ותבואו. ראית, יש לך פה אגם. אגם למטה. יש לך פה אגם. צריך רק לרדת למטה. לא, לא, אתה יכול, מיכה. אתה יכול גם פה. יורדים למטה? גם הרגל. איך תזר על הרגל? קח, קח אותה טיפה.
דקה מיכה, דקה. כן, כן, כן. סע, סע, סע. Yeah.